טבלת קודים בתורה מדהימה ביותר. מופיע פה פעם אחת בתורה תאריך השבועות, חודש סיוון וב, בדיוק התאריך, ולא רק זה, גם מופיע פה כמובן חג השבועות, חג שבועות, שעשה לך ביקורי כסיר חיטים, לא יאומן. למצוא פעם אחת בתורה חודש סיוון וב, עם המיקום בתורה, כמובן שמאוד משמעותי. נו, חודש סיוון, מתן תורה, חודש שהועיל משה בארץ התורה הזאת לאמור. אמנם זה לא היה, זה לא הביר את התורה. והעיקר והיסוד של הכל, שמירת התורה, שמעתם חוקותיי וכל משפטיי, ועשיתם אותם ולתקי הארץ אתכם, כמו שהכיר אותנו לצרן גוש קטיף ומת אחרים. בכל זאת, מה שצריך זה כמובן האמונה. האמונה זה היסוד של התורה. והפילי פלאים שבהגבלה מופיע פה הוא בן ישי, כמובן שזה היסוד של הגאולה. בן ישי אליה מופיע, דילוג די גדול, אבל מופיע פה. והמעניין ביותר, כמובן השנה שמופיעה פה, תשפ"ד, נו, לא רחוקה מהשנה שלנו, לא זו השנה שלנו תשפ"ד, הרבה רמזים לשנה הזאת, אבל כנראה שצריך תשובה, צריך לשמור את החוקים ואת המשפטים, תשובה, זה סוד הגדול לגאולה. כשהרמב"ם אומר, אין ישראל נגאלים, אלא בישובה, וזה גמרא. טוב, ללא ספק, הופעה של פעם אחת בתורה עם חודש סיוון וב, כמובן הרבה מונח במילים האלה, סיוון, סיני, וב, יסוד. בכל זאת, המעניין ביותר כפי שאמרנו שחודש סיוון וב מופיע עם בדיוק חג השבועות. כן? ראינו גם טבלות אחרות שהשנה הזאת מאוד מסוגלת. אולי המצב שיש לנו עכשיו יביא את ישראל לעשות תשובה, שיבינו שרק תשובה תפתור את הבעיות. לא צהל ינצר ולא האחרים יצרו, רק הקדוש ברוך הוא שמירת את רב המצוות. כן, טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית על השבועות השנה, תשפ"ד.